ציפורי המיינה כמו הנגיף המרושע הן רוצות להשתלט על העולם. 4 חודשים לפני האולימפיאדה בווינגייט הכל ריק. כאילו המיינות והעורבים מדגמנים במקום סצנה מהציפורים של היצ'קוק. בעצם יש עכשיו 10 וזה מניין, ולפי חוקי משרד הבריאות אסור לעבור את זה. נכון, כרגע אסור. אז אנחנו מבקש מישהו לצאת, לא? כן, משהו כזה. קרא לאורן, אני אגיח. אורן! אני יודע, אסור. אין דבר עכשיו. אוקיי. רגע, אזרוק חתמים. בפירמידה הדרוויניסטית וירוס יושב בתחתית, בראש האדם. לא סתם השפיץ של הפירמידה. יש כאן אלופי אירופה ואלופי עולם, והנה בא לו החלש ביותר וקורא תיגר על החזק. אם תרצו, דרווין שוכב בקברו וצוחק. תראה, אני לא אשקר לך, יש לי הרבה חששות לקראת זה. אני רואה כל הזמן שהמגפה הזאת רק הולכת ומתפשטת בכל העולם. בנבחרת הג'ודו של ישראל, האולימפיאדה 10 ספורטאים. על גבה השק הציפיות הגדול ביותר. משום שמשרד הספורט אוסר התקבצות של 10, הנבחרת התחלקה ל2. וכמה אנחנו כבר רגע? אני ססון מהג'ודו בחיזוק אלכס שטילו במתעמל יוצאים החוצה לכדורעף חופים. כל אחד והיתרונות שלו, אבל לכם יש יותר כוח נראה לי בידיים, לא? זה מצב מאוד מורכב, מאוד קשה. אנחנו יודעים, אנחנו מכווני מטרה עליהם. תחרות של 4 שנים, ולהיות פה בחוף, אתה יודע, בכדורעף חופים של וינגייט, במקום להיות באולם הג'ודו, זה באמת מצב הזוי. לפי מה שתכננו זה לעשות כמה תחרויות הכנה ומחנות אימונים והכל בוטל, אבל ברור שיש ירידת מוטיבציה טיפה, כי התכוננו לגבי עולם שביטלו אותה בסוף, ועוד תחרות קבוצתית שהייתה אמורה להיות בגרמניה גם ביטלו. ויתר הג'ודאים באולם משחקים כתרגל שכונתי. הכוכב המצטיין כרגע הוא דווקא מאמן סמאג'ה, שגילו כפול מגילם של הצעירים. היית שווה בין שווים, אורן. תחשוב על קאמבק. זה למרית עין. מה שקורה בפנים, בדופק. המשחק הזה זה נחמד, אבל זה לא האימוש שצריך. אנחנו השבטנו את כל הנבחרות. מדובר בהחלטה גורפת, כמובן, של משרד הבריאות, של משרד הספורט, וכמובן איגוד הג'ודו. לצערנו, את הג'ודו אנחנו לא יכולים לעשות, שזה בעצם האיסור הגדול ביותר, זה המגע והקרבה. מי פה חושב שתהיה אולימפיאדה? לך להרים את היד. והאמונה חשובה לנבחרת שמגיעה לאולימפיאדה בשיאה. סגי מוקי עם תואר אלוף עולם באבו דאבי ובטוקיו, אורי ססון עם מדליית זהב בגרנד פרי, כולם בטופ של הדירוג העולמי. עזוב את הקטע של האימונים, שאתה מתחזק, שאתה עושה אימוני ג'ודו, גם מבחינה מנטלית לדעת ששאר הספורטאים בעולם כן מתאמנים ג'ודו, כל אימון הוא באמת מכריע. בראש שלי אני מתכונן לתחרות הזאת. אני יודע שאני לא יכול לחשוב אחרת. התכוננתי כל כך הרבה שנים, אסור לי לצאת מהזון. אם חשבנו שבספורט יחידני העניינים יהיו פשוטים, בימי כאוס אפילו אימון כזה מורכב. הגלשן של שחר צוברי נתקע בצד השני של הגלובוס מהתחרות האחרונה, ומה שנותר לו הוא לאלתר. שלחנו את כל הציוד התחרותי, הטוב, זה שאני אמור להתחרות איתו באולימפיאדה בקרגו, לארץ. ועכשיו הוא תקוע איפשהו בהונג קונג. אז חסר לי פה איזה חלק, אני צריך להביא אותו לקחת מפרס אחר, לחפש. תגיד לאופק שיביא עוד מפרס מאלת. אם הוא לא יצא כבר. אבל יש לי עוד אחד בהרצליה, ויש את זה שאני עכשיו לקחתי. לשחר זאת תהיה האולימפיאדה הרביעית אחרי שזכה בערד בבייג'ין. הוא מקווה לחזור לצמרת העולמית בגיל 33. שחר, אתה זוכר מצב כזה? תשמע, זה באמת טורף. זה כאילו, לא יודע, לא, קודם כל לא. אין, לא היה דבר כזה. אני חושב שהספורט זה כאילו, זה הבעיה הכי קטנה בכל העניין הזה.
נכון שאני ספורטאי אולימפי ואני לוקח את החיים שלי מאוד מאוד ברצינות ומשקיע, אבל בסוף זה משחק. ואילו אצל מלכת הספורט בשבע בבוקר אין איש. אצטדיון האתלטיקה באדר יוסף סגור. מיינות כבר אמרנו בתחילה, הן כבר השתלטו על משטח הרקורטן המשובח. במכונית יושבים האתלטים האולימפיים, מחכים שמישהו יפתח את השער. למה אתה לא נכנס? מה, הקים עכשיו בינתיים. למה? אבל ששע הייתה אמור להיות פה, לא? כן, ואנחנו היו כנראה השתנו הדברים. מי אמר לך שזה סגור בגלל הקורונה? המנכ"ל. לא, ואתה חושש מהווירוס? לא נראה שאין מישהו שלא חושש על זה. רפי, תשמע, במיוחד אנחנו אתלטים, רצים ארוכות, המערכת החיסון שלנו חלשה. צריך לזרם מזה. הבאים. באיחור של שעה השער נפתח, אבל בהגבלות. הכל בסדר, אבל מצד שני אומרים שאסור לאנשים לבוא סתם ככה. כל מושר, הכל בסדר. רק לעשרה מותר לשהות במתחם, והדר יוסף הוא מתקן האימונים הפתוח היחיד בישראל. אנשים מתכוננים ארבע שנים, בסוף להתבטל זה מצב לא טוב. כמו ברשימת שמירה צבאית, רק הבכירים שבאתלטים יקבלו שעתיים ביום לאימון. עוררנו את כל האימונים. עושים עכשיו אימון אחד ביום, ולא שני אימונים. הלחץ יכול לגרום לפציעות, וכמה שיותר מוקדם לעשות המשחקים או לא. עכשיו זה השיא שלי. והיפנים הם מנסים לשדר כרגע עסקים כרגיל. הכל מוכן ומצוחצח, אף שבמפת האימורים יש יתרון מוחץ למגפה על פני אחוות העמים. האולימפיק ניצוי טובה.人類が新型コロナウイルスに打ち勝つ証として東京オリンピックパラリンピックを完全な形で לעבוד ארבע שנים ולפספס את ההזדמנות זה קשה, להפסיד פעמיים ועוד בגלל כוח עליון זה לא פשוט, במיוחד שאתה מדורג שלישי בעולם. פספסתי את האולימפיאדה הקודמת. נפצעתי 9 חודשים לפני ולא הצלחתי להגשים את עצמי ולהגשים את החלום הכי גדול שלי מאז שאני זוכר את עצמי. אז פתאום אני אומר, וואלה, אני מדורג גם שלישי בעולם, אני עשיתי את כל מה שצריך לעשות, עשיתי את זה טוב, אני, הנה זה מגיע ובום, זה נלקח ממני ועוד משמיים ככה. גם לאלכס שטילוב המתעמל המוכשר בגיל 33 דחייה היא קריטית. יכול להיות שתהיה דחייה של שנה, אולי שנתיים, שזאת גם אופציה לא הכי טובה עבורי, כי אני כבר לא מתעמל הכי צעיר. כל שנה זה טיפה יותר קשה להחזיק את עצמי בכושר. לא פשוט. שלום, גברת. היא הגולשת לעתיד? היא בינתיים לומדת ללכת. נראה מה יהיה. מתחיל שגרת אימונים, היא הייתה אמורה היום לחזור לגן, אחרי פורים, אחרי זה. לא קורה, אז פתאום זה היום הראשון שהכל כזה בסימן שלה. וגם נראה מה קורה, כאילו, מן הסתם התחרויות שלו, אם הוא נוסע או לא נוסע, האולימפיאדה כן או לא, כאילו... האמת שבגיל 34 יהיה ספורטאי אולימפי? לא. אבל הוא כל פעם מפתיע מחדש, והוא כל פעם, כאילו, בנחישות ובעבודה קשה, כל פעם מצליח במאני טיים להביא את ה... את מה שצריך, אז יכול להיות שזו אחת הסיבות גם שמלכתחילה התחלנו לצאת, כי הוא מפתיע כל פעם מחדש. אנחנו נפגעי הקורונה האחרונים. שזה אומר? שזה אומר, סגרו לנו עכשיו את המטווח, בלי התראה מוקדמת. קורונה או לא, יש מלחמות שממשיכות להתנהל גם על גבו של הנגיף המפורסם. הנה מנכ"ל המטווח. נמצא שם כרגע, הם יכולים אולי להוציא ממנו מילה, הוא הולך לחנייה, כדאי שתדברו איתו. הם אפילו לא נותנים לנו להוציא את הציוד שלנו החוצה. ואם לא די, בו הסכסוך בין הנהלת המטווח האולימפי להתאחדות הכלייה, הותיר את הנבחרת האולימפית מחוץ לאולם האימונים. סגור. עכשיו סגור. חבר'ה, אם לא שמעתם את ביבי אתמול, אתם עומדים במרחק לא נכון. אתה עומד מטר ממנו, ואתה עומד ממנו, ואני עומד רחוק. אז אני מבקש גם מכם להסתובב בקבוק אלכוהול, או אלכוג'ל. להתרחק טיפה, לעמוד בהוראות ראש הממשלה, ולא יתקיים אימון במדינת ישראל שפוגע בחוסן הלאומי שלנו לעמוד במשבר הקורונה. זה בגלל הקורונה או שיש סיבה אחרת שהם לא מתאמנים? יש להם חוב של 188,000 שקלים. יש החלטה של בית משפט השלום בהרצליה שהם לא יתאמנו כאן עד שהם לא יסגרו את החוב
ויחזרו בהם כל החזות שהם עשו. זה משחק פוליטי שנועד להתנגח אחד בשני על הגב של הקלעים. הנושא הוא מאבקי כוח, לא קורונה ולא כלום. ניצול ציני של המצב לצרכים של אני אראה לכם מי יותר חזק, ואני בעצם אראה לכם שאתם לא תוכלו להתאמן כאן. קורונה כאן לא קשורה לעניין. קורונה קשורה כי המצווח עכשיו סגור לגמרי, גם בגלל הקורונה. אני לא אוהבת את הקורונה לישראל, הביא איזה סיני שאכל לטלף עם איזה חזיר או משהו אחר. זה די ברור איך אנחנו מרגישים. אי אפשר להתאמן, אי אפשר להשתפר. גם אין איזושהי ודאות לגבי הלוז, אי אפשר לדעת מתי אתה צריך להיות בפיק שלך. מרגיש כאילו שמים לך רגל. בימים כתיקונם עמדו פה 36 אנשים, קלעים, נשים, גברים, נוער, ירו, התחרו, התאמנו. היום כואב הלב לראות את מה שיש כאן. בינתיים החליפות של הג'ודאים נחות על הקולב, אבל הציפיות הן עדיין בשמיים. אף אחד לא מבטיח מדליה, אף אחד לא מבטיח שהם כולם יעמדו פה על הדוכן, אם בכלל. מה שאנחנו כן יכולים להבטיח, וזה, אתה יכול לשמוע את זה מכל ספורטאי, הוא ייתן את טיפת הדם האחרונה שלו, את הנשימה האחרונה שלו, ואם זה יקרה, אז יהיה לנו מדליות. אם זה לא יקרה, נמשיך לאולימפיאדה הבאה, הכל בסדר. המיינות ימשיכו לצייץ באולמות הריקים, כשבינתיים שני תסריטים יקבעו את הסוף. או שהברירה הטבעית של דרווין תוביל לזה שהאדם ינצח במלחמה, או שהיפנים יקבלו החלטה כמו שאר מפעלי הספורט וידחו את האולימפיאדה. אחר, ניפגש בטוקיו. נראה לי שכן. אמרתי לך, אני אופטימי. נראה לי שיהיה בסדר. איך אפשר לא להיות אופטימי כאן בים? רחוק מכל הבלגן. רחוק מכל החיידקים. כן, אלה הם ימים טובים שהלבבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו ברכים.